זכותך לחיות הנציג שלו. של עצמי? של הבורא הזה שאתה מתכוון. מי אמר לך שאני נציג שלו? אתה פוסל אותי. חלילה. פוסל כמוני. אתה סוטה מהדרך. למה אתה חושב? אני שואל. אולי אתה סוטה? או, בוא נבדוק. אני לא... בוא נבדוק. לא ראיתי. בוא נבדוק. אבל אני... איך נבדוק? נראה. אמנוני. את ההיסטוריה היהודית. כמה אתה עד 120? 22 וחצי. יופי, אתה יותר מבוגר ממך. עכשיו תקשיב. יותר מבוגר ממך. פי שתיים. ואני למדתי על בשרי. ברור. מה טוב לי, מה רע. וגם אני. זהו. לכן אמרתי לשוטר, כל החוקים שלך וכל התיאוריה, הכל זה פרשנות של המשטרה, אני בדרכים נוסע לפי השכל שלי. זה חוק. ואתם כבר... זה חוק. גם זה חוק. גם זה חוק. גם מסלם. גם זה חוק. נכון. נכון. אמרתי שאני... ואתה צריך לקיים את החוק. אמרתי שאני מסכים. עם החוק. עם החוק. של התורה. כן. אז תעשה. אבל... אז תעשה. אז תעשה. גם אתה לא מקיים את החוק שלך. אני מקיים. איזה לא? עם איזה אוטו באת? עם איזה אוטו? כן. ווינסטאר. איפה הוא נוצא? באמריקה. עשו אותו בשבת? לא. איפה אתה יודע? אגיד לך למה, אין שבת לגויים. אה, אין שבת לגויים. אין שבת לגויים! איי, איי, איי. איי, איי. אתה רואה איך התורה לימדה אותי, אתה רואה? וואי, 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 על זה לא חשבת. וואי, וואי, וואי. כששם יש שבת, פה יש שבת. פה, אם הייתי קונה סוסיטה, זה היה בעיה. אבל קניתי פורד. כשהיה פורד, אתה מבין? בוא, קח ציצית, עזוב אותך, בוא. בוא, יהיה לך סיכוי. בוא. בוא, נשמה, בוא. אתה לא רוצה ציצית? זה כתוב בתורה, זה לא כתוב בפרשנות. בתורה מפורש. בוא, מצווה. בוא, שיהיה לך מצווה, בוא. בכבוד, בוא. אוו, וואו, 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 איי, איי, איי. אוו, וואו, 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 איי, איי, איי. איי, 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 איי. איי, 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 אוו, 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 איי, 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 אוו, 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 איי, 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 איי. עזוב, רק מצווה תקיים, לא פרשנות, מצווה. אני לא עושה הצגה, יש... וראיתם אותו, וזכרתם את כל מצוות השם, על ארבע כנפות כסותיך. בוא תזכה מצווה של האלוקים שאתה מאמין בו. בוא עוד אחד ממני. זה יהיה לשבת בשביל הגויים. אל תלבין לחברך. לא, אני אלבין לך את החולצה עם ציצית לבנה. זה בדיחה. חלילה, אתה לא מאמין לי? אתה רוצה שאני אבוא אליך לשים לך? כן. בבקשה. תן לי כיפה, כיפה, תן לי כיפה. אשריך, השם יזכה אותך ואת הבן שלך ואת כל שאר הילדים שלך להיות צדיקים וחסידים. אתה במעשים. רגע, תשמעו מה שהוא אומר, רגע, חכה. כך, השם ברך אותך, כך. היהודי הזה, כמו שאתם רואים אותו, לפני כחודש ימים בנה את אחד היחלים היפים בארץ ישראל כ20,000 שקל לטובת בית הכנסת. חזק וברוך. ואין לו מה לאכול בבית. השם יפתח לו שערי פרנסה טובה. חזק וברוך. השם ברך אותך. בוא תעשה ברכה שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. חזק. תן לשבת,
רגע, יהודי חשוב, רגע, רגע. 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 אשרם ישראל, אתם רואים מה זה? דור עיקש, אבל מה? חזק. כן. יש שם שאלה מאחורה, כן.